היי היי וברוכים הבאים לפודקאסט הבועט של מהבטן אל הלב, עם מחשבות על הורות, אימהות, אתגרים ורגעים קסומים, ואיך לא, על מערכת היחסים עם הילדים שלנו. נדבר כאן באהבה, באופטימיות, בביקורתיות ובציניות, כי זאת אני, אודליה פריד, מדריכת הורים, יועצת למיניות בריאה ומנחת סדנאות לצוותים והורים. בפודקאסט הזה נתרכז בקול שלכם ההורים, במחשבות שלכם, ברגשות שלכם, בתחושות שלכם ובשאלות שלכם, על הבית, על הילדים, על המשפחה, על הזוגיות. לא נביא כאן מומחים, נביא כאן אתכם, המומחים של הילדים שלכם. תוכלו למצוא אותי באינסטגרם שלי, בעמוד הפייסבוק ובוואטסאפ. ואם אהבתם את הפודקאסט, אם התחברתם לפרק, תשלחו לחברים, תשלחו למשפחה, והכי חשוב, תדרגו ותכתבו לי מה חשבתם. מחכה לשמוע אתכם. אז יאללה, מתחילים? טוב, אז היום בפרק הראשון שלנו נדבר על אחד הנושאים הכי חמים אצל הורים, בכל הגישות, בכל הזרמים, בכל גישה אפשרית, וכמובן גם אצלי מי שעוקב אחריי יודע, וזה הנושא של העצמאות, או הנושא של תלות בעצמאות. הוא רלוונטי בכל גיל, החל מאמהות לניובורן שכל היום מדברים איתם על רדמות עצמאית, ועד ילדים בגיל ההתבגרות שאנחנו מפרשים אותם כעצלנים, ועד ילדים בצבא שמבקשים שנבוא לקחת אותם מתחנת הרכבת. הנושא הזה של עצמאות ותלות פוגש אותנו בכל כך הרבה שלבים בחיי הילדים שלנו, וזאת שאלה מאוד מאוד מהותית לאיך, למה, כמה, ומה עושים עם הדבר הזה. האמת שנראה שזה נושא שלא קרוב רק לליבם של ההורים, אלא גם לליבם של הילדים, שתמיד נמצאים על התפר המוזר והמעצבן עד בלתי נסבל, של להיות מצד אחד יצורים הכי תלותיים בעולם, ואמא תבואי תנגבי לי, אמא תקחי לי, אמא תסחבי לי, ומצד שני מהר מדי הם רוצים והופכים להיות, אני לבד ולמה קילפת לי את הבננה, ולא ברור לנו איפה בכלל אנחנו אמורות להיכנס בתוך התלות הזאת, וכמה לשחרר או לעודד לעצמאות, ווואלה, מי אנחנו בכלל מול הדבר הזה? באמת, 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 נושא שהוא סופר חם, ואני אוהבת לדבר עליו, וזה מה שנעשה היום. אז בואו נצלול לכמה מחשבות בנושא, שאני יודעת ובטוחה שהוא נושא מאוד מאוד רגיש. כולנו באיזשהו מקום אמביוולנטיות לגביו, לא בטוחות אם הוא נכון, אם הוא מתאים, ובאיזה מינונים בכלל לדרוש אותו, או לצפות לו. ותכלס, אם נשים רגע את הדברים על השולחן, בכנות, כולנו, גם אני שמבקרת את הדחיפה לעצמאות, גם הורים או אנשי מקצוע שמגיעים מהגישה ההיקשרותית או מגישות רכות אחרות, כולנו רוצים שהילדים שלנו יהיו עצמאים, כולנו רוצים ילדים מסוגלים ועם ביטחון. אני חושבת שאחת הטעויות הראשונות שאנחנו עושים, זה לחשוב שקודם כל יגיע הניסיון וההתנסות, ומתוכו יגיע הביטחון, כשלמעשה לתפיסתי זה ההפך. קודם כל מגיע הביטחון, איזשהו ביטחון פנימי בעולם, ורק אחריו הרצון והתשוקה והאומץ להתנסות. רובנו טועים לחשוב שאם נדחוף את הילדים שלנו להתנסויות, הם יקבלו את הביטחון שלהם משם, מעצם זה שהם ניסו משהו. והחוויה הזאת שככל שנדחוף אותם חזק יותר ורחוק יותר מאיתנו, שם הם ימצאו את הכוחות שלהם, היא תפיסה מאוד מאוד מוטעת, שבואו ננסה להסתכל על הדבר הזה מאוד מאוד איזה זווית. הזווית הראשונה היא, תכלס כמו כל דבר בעיניי, שנוגע להורות ולהורים ולילדים ולמה שקורה ביניהם, זה כמובן מה אנחנו ההורים חווים מול הצד השני של עצמאות, מול התלות. מה אני כהורה, בעידן המודרני, חווה כשאני צריך להמשיך או לעשות יום אחרי יום עבור הילד שלי את אותן המשימות, לעזור באותן פעולות, בכזאת אינטנסיביות. ובעצם אני חושבת ומרגישה, גם משיתופים של הורים וגם מהחוויה שלי, שהמילה שהכי יכולה לתאר את הדבר הזה היא שחיקה. היא שחיקה, אנחנו מרגישים גמורים מול הדבר הזה, זה שוחק אותנו עד העצם, זה לא מאפשר לנו להרגיש שאנחנו אדונים לעצמנו. ומשהו ביכולת היום של הדור שלנו, ההורים, לקבל את הקצב האיטי, את החזרתיות, את התלות, הוא מאוד מאוד מינימלי ומאוד מאוד מוגבל. אנחנו חיים בדור שהכל בו קורה אינסטנט, ושכל הזמן אנחנו שומעים ורואים סביבנו את הילד המוצלח יותר, ובכל הזדמנות תשב לידינו איזה אימא טובה יותר, שתזרוק לנו באיזה קלאס הערה סטייל, הוא עוד לא מתלבש לבד, אצלי אני רק בוחרת לו את הבגדים ומניחה לו אותם והוא לוקח אותם.
ואנחנו כל הזמן חווים את החוויה הזאת של מין לדעת הכל, ומצד שני לא לדעת כלום, וכל הזמן לראות את האחר, ולנסות להתרכז בעצמנו, ויש פה המון קולות שמתבלבלים עם הדבר הזה, וצורך שלנו, שהוא לא מותאם לילדים שלנו, לזרז את הדבר הזה, להאיץ אותו, והחוויה הזאת שהילדים שלנו כל כך תלויים בנו, היא חוויה מחרידה, היא חוויה באמת מעוררת חרדה אמיתית, לזה שהלכו לנו החיים, הלכו, כאילו באמת לנצח אנחנו ננגב טוסיקים, לא, אין לאן להתקדם מפה, באמת, כשאנחנו בתוך זה, לא רואים את הסוף, לא מאמינים שיש משהו אחר שיקרה, שמחכה לנו בעוד לא הרבה זמן, מהנקודה שבה אנחנו נמצאים עכשיו. והחוויה הזאת של האינטנסיביות בתוך זה, היא כל כך מובנת לי, והיא כל כך מוכרת לי, אני ממש מרגישה אותה בבשר, אני פוגשת אותה אצל הורים שבאים ומשתפים ומספרים על הדילמות האלה. אבל רגע, אני שמה את זה פה, כי אני אומרת, חשוב להפריד בין הרצונות שלנו, לבין הערכים, לבין האידיאלים, לבין מה שאנחנו חושבים שהוא נכון, לבין הציפיות החברתיות שלנו מהילדים, או ציפיות שתלויות וקשורות, בהיבטים חברתיים, בנורמות חברתיות, בהישגים שלא בהכרח קשורים אליהם, להתפתחות שלהם ולמערכת היחסים שלנו איתם, ולשים רגע חוצץ בינינו לבין הדבר הזה, ולהגיד שנייה, יש את זה ויש אותנו, וזאת הפרדה שלנו ההורים נורא קשה לעשות היום, להגיד רגע אני שם בצד את לחצי הסביבה, כדי להתרכז במה נכון עכשיו לילד שלי, אני לא מופעל מהקצב החברתי התרבותי שבו אני חי, אלא אני רוצה ממש להסתכל על הילד שלי, ולראות ולהבין, מתי הרגע הנכון לשחרר אותו, מתי לעודד אותו לעצמאות, מתי לאפשר לו תלות, מתי אני רוצה להיות זה שמחזיק את החבל, ומתי טיפה להרפות אותו. אבל הקולות בראש שלנו סביב הנושא הזה הם כל כך מבלבלים. היום אני חושבת בתרבות שבה אנחנו חיים, תלות נתפסת ככישלון מוחץ של ההורים, כחוסר מסוגלות, כחוסר יכולת, יש שם משהו שכאילו לא עשינו עבודה מספיק טובה עם הילד שלנו, לא עצמאי, ויש נקודות מאוד ברורות שאנחנו מצפים שהם ישיגו, סביב גמילה, סביב מיומנויות חברתיות אפילו של מתי הוא נשאר לבד אצל חבר, ועד כל מיני פעולות מוטוריות שאנחנו רוצים שהם יעשו, אבל הדבר הזה לא מתחשב בילד, לא מתחשב באיפה הוא נמצא, וזאת באמת הנקודה השנייה, הזווית השנייה ההתפתחותית, שאני רוצה שנסתכל עליה גם היום, כי כשאני מסתכלת על החלק ההתפתחותי שבסיפור, זה גורם לי לשאול ולתהות כאן בקול, וגם לענות אחר כך, האם התלות הזאת היא דבר מולד או דבר מתפתח? האם זה משהו שאנחנו הרגלנו את הילדים שלנו להיות תלויים בנו, כמו שאוהבים להגיד, או שזה צורך הישרדותי, build in בתוך המערכת, והאם כשאנחנו מאפשרים אותה, את התלות, היא דבר שמסרס את הילדים שלנו, או היא מגבילה אותם, היא מנוונת אותם, היא הופכת אותם לחסרי אחריות או מסוגלות? התשובה שלי לדבר הזה, גם מתוך הניסיון האישי שלי וגם מתוך העבודה הרבה מאוד עם ילדים, היא שחד משמעית לא. המוח האנושי עובד כמעט הפוך מכל מה שלימדו אותנו. הוא לא ממש תואם את הקצב ואת הציפיות של החיים המודרניים, וזה היופי בו גם לדעתי. כי בניגוד לכל התפיסה שלנו לגבי תלות, היא בכלל לא הרגל. היא לא הרגל, היא משהו, אינסטינקט מולד, קיומי, אבולוציוני, שמסמן לנו שוב ושוב, שהילד שלנו הוא יצור חסר ישע, מאלף ואחת בחינות, וזה מזמין אותנו, שלא לומר בכנות, דורש מאיתנו להתמסר. עכשיו, בתור אדם מאוד רגיש ומתנגד מטבעו, אני אומרת לכם שכל הפיוזים שלנו קופצים שם, סביב הצורך ההישרדותי הזה, שהוא מולד או לא מולד, יופי, זה יפה להגיד את זה, אבל בסוף כשאנחנו פוגשים את זה, את הדבר הזה שמכריח אותנו להיות all in, הדבר הזה שמכריח אותנו להתמסר כל כולנו, יש התנגדות מובנית, אנחנו שנייה לא רוצים לאבד את עצמנו, אנחנו רוצים לשמור את הגבולות שלנו, זה נורא קשה להתמסר לתלות הזאת, ב1,001%, כמו שאני בחלומי מקווה להיות. והתחושה הזאת שדוחקים אותנו לפינה, שדורשים מאיתנו משהו שלא בהכרח מסונכרן בכלל עם הכוחות והרצונות שלנו באותו רגע, זה באמת אימאלה.
מה זה עושה לנו? זה גורם לנו, לתפיסתי, להעביר את הדורשנות הזאת הלאה. כאילו, עלק להשיג תחושת שליטה סביב זה, כן? אבל זה להגיד, לא, אתה לא תדרוש ממני, אני לא אהיה בצד הזה שדורשים ממנו, אני רוצה להיות הצד שדורש. ואז אנחנו הופכים להיות דורשניים ומעיקים מול הילדים שלנו, אנחנו מנסים להיות אלה שמכתיבים את הקצב, למרות שבתכלס, לא תמיד ולא הכל בשליטתנו. לדברים יש את הקצב שלהם, להבשלה של המוח של הילדים יש את הקצב שלו, להתפתחות המוטורית יש את הקצב שלהם, כמו שאי אפשר לכפות על ילד בן 5 חודשים ללכת, וזה כנראה משהו שיגיע מתוך התשוקה והמוטיבציה הפנימית שלו, ויותר מזה, ההליכה הזאת תגיע מתוך הידיעה שמישהו ייתן לי יד, או שכשאני ארצה לעמוד, או כשאני אתחיל להתנדנד, מישהו מיד ישים את היד ככה על הפינה, על השפיץ של השולחן שלידי, אז בדיוק כמו זה, ככה בדיוק גם עוד חלקים של עצמאות, שאנחנו רוצים לראות אצל הילדים שלנו, מתפתחים מתוך החוויה הזאת, שדווקא יש מישהו שמוכן להתמסר, להגן עליי בתוך ההתנסות הזאת, להיות חלק מהתהליך שלי, לראות אותי, לראות מתי אני מתנדנד, מתי אני עומד ליפול, וגם לפעמים להגיד, יאללה חמודי, סבבה שהתחלת ללכת 2 צעדים, בוא תהיה על הידיים. אז העצמאות הזאת היא באמת קודם כל תלויה דווקא בכמה תלות וכמה היקשרות אני יכולה לתת בתוך הקשר, ורק אחר כך היא מתפתחת להיות הדבר הזה העצמאי. זאת אומרת יש בשלות קוגניטיבית או פיזית או מוטורית, אבל אז הבסיס של זה חייב להיות זה שאני יודע שאני יכול להישען על מישהו, שיש מי שיציל אותי, שיש מי שיתפוס אותי, ושיש מישהו שגם מדי פעם יבוא ויגיד לי, וואלה בוא, אני איתך, ואנחנו מוותרים ואני עושה בשבילך. הרבה פעמים אנחנו תופסים את זה כאילו אם הילדים שלנו השיגו או פיתחו איזושהי מיומנות מסוימת, אז אנחנו חייבים לראות אותה כל הזמן. קשה לנו לתפוס את זה שמותר להם לא להשתמש בדבר הזה כל הזמן, לא כל יום. עכשיו, מותר בגן להצליח לנגב לבד, ובבית לבקש עזרה. זה בדיוק כמו שיום אחד סבבה לי לקפל כביסה, להסתכל על הערימות האלה ולהגיד יאללה, אני יכולה, אני מסוגלת, לא אכפת לי, אני יושבת על זה עכשיו, אני עושה את זה עד המוות, ולמחרת, וואלה, אני ארגיש שאם לא תבוא העוזרת, אני הולכת לאבד שפיות, כאילו, אני מסתכלת על לפעמים זה סל כביסה אחד אפילו, כן? שהוא הרבה פחות ממה שאני יודעת שאני מסוגלת להתמודד איתו, כי אתמול עשיתי את זה, אבל עדיין, בכוחות הנפש שלי כרגע, אין לי מה לתת לאירוע הזה, אני לא רוצה להתמודד עם זה, באמת, באמת קשה לי. בקיצור, אנחנו רוצים לתפוס ולהאמין שלמידה היא ספירלית גם אם היא לא עקבית, גם אם עכשיו למדנו משהו, הילד שלנו למד משהו, אנחנו לא משתמשים בו כל יום, אם הוא למד לעשות כפל והוא לא יעשה כפל כל יום, אני עדיין רוצה וצריכה להאמין שהמיומנות או המוטיבציה ללמוד, להתנסות, קיימת בו. אני למשל עושה אוכל, באמת, לא בקטע של להשוויץ כפרה עליו, גם פי 10 יותר טעים של יניב, וגם פי 10 יותר מהר מיניב, ועדיין מדי פעם בא לי שהוא יחתוך את הסלט, בסדר, זה ייקח 40 שעות, אבל אני, סבבה, אני מתמסרת לזה, זה לא אומר שבא לי כל יום לבשל, זה לא אומר שבא לי כל יום להכין את אותן מנות מופלאות שאני יודעת להכין. לפעמים בא לנו באמת להניח בצד את המוד עבודה הזה, את החוויה הזאת שאנחנו צריכים להיות בהספקים, או לספק איזושהי סחורה. ואני חושבת שלנו כהורים, יש פה ריקוד עדין מאוד מאוד מאוד, בין לזרוק אותה מהצוק, ולרצות להאיץ את ההתפתחות הזאת, ובין לעודד אותה לקרות, בין להציע את ההצעה לעצמאות, כשאני רואה שיש התעניינות, או כשיש יכולת, אבל יש פה פער אדיר בין זה, לבין להדוף אותם ולהתרחק, כדי לאלץ אותם להתמודד, או לאלץ אותם לעשות דברים בעצמם. כי בעצם השאלה היא בעיניי, כמו בהרבה דברים דרך אגב בהורות, השאלה היא לא באמת האם לדרוש עצמאות, כי עוד פעם זה ברור, אמרתי, כולנו רוצים, אלא יותר השאלה איך. איך אנחנו רוצים להביא אותם להיות היצורים העצמאיים האלה. באיזה דרך אנחנו רוצים ללכת איתם? בדרך הקשה, בדרך שבה אנחנו גורמים לזה להיות מאולץ, למצוא את הכוחות מתוך מצוקה, אלא מתוך מקום נינוח ושלב של התנסות שהיא בסביבה בטוחה, שזה נורא נורא אחר אני חושבת. והשאלה הזאת של האיך היא שאלה מהותית.
ועדיין אני חושבת שבתוך כל הדבר הזה, שאנחנו יודעים שהעצמאות היא איזושהי מטרה כזאת שכולנו רוצים להגיע אליה, אנחנו גם חוטאות בה הרבה, אני חייבת כאילו להגיד גם את זה, שהרבה פעמים כולנו שמענו את האמא, אני יכול לחתוך איתך, ואבא, אני רוצה גם לקדוח, ומה הדבר הראשון שאנחנו שומעים בראש שלנו זה, אומייגאד, לא, לא, נראה לך באמת באיזה סרט אתה חי שאתה עכשיו מצטרף אליי לזה, ממש ממש לא, חיים שלי, שב מול הטלוויזיה, אני אקרא לך כשהאוכל מוכן, הלא, האמתני הזה, כל התכלית שלו, היא עוד פעם, להציל את עצמנו מהידרדרות תאומית לבלגן היסטרי, ולאיטיות בלתי נסבלת. אבל הנה, פה בבקשה דוגמה למה קורה כשאנחנו כן פוגשות רצון לעצמאות. אנחנו תופסות אותו בשתי ידיים, או שאנחנו אומרות, לא, לא, לא חמוד. כל עוד זה לא משרת את הקצב של החיים, אתה לא יכול להיות עצמאי. אבל בבוקר, שתתלבש או תצחצח שיניים, תוך כדי שאני מלבישה את אחותך, זה כן. אבל עכשיו לעזור לי במשהו אחר, זה לא. שם זה לא מתאים לי. כי עוד פעם, בעצם המטרה העליונה, היא לזרז את החיים, היא לגרום להם לקרות בקצב. עכשיו פעם אחת תשרת את זה העצמאות שלהם, ופעם אחת תשרת את זה משהו אחר. אבל אנחנו צריכים קודם כל, באמת, להיות כנים בעצמנו, מול עצמנו, ולשאול את השאלה המהותית. למה? למה אנחנו, כל כך חשוב לנו שהילדים שלנו יהיו עצמאים? זה בשביל לקדם אותם? זה בשביל לפתח אותם? או זה בשביל לגרום לנו לשקט, למנוחה, לאפשרות להתעסק בדברים אחרים, להיות מושקעים בדברים אחרים? מה באמת עומד בבסיס לרצון הזה שהילדים שלנו יהיו עצמאים, וכשאנחנו נענה על זה בכנות, ואנחנו נענה על זה גם מחוץ לסיטואציה, אבל גם בתוך הסיטואציה, אנחנו נדע טוב מאוד איך להביא את הילדים שלנו לנקודה הזאת, בדרך שהיא לא דרך שכופה את זה עליהם, אלא דרך שקשובה אליהם, כי ברגע שהרצון שלי אמיתי ונקי, הרבה יותר קל לי למצוא את הדרך לעשות את זה. ווואלה, זה דורש ממני לנקות, זה דורש ממני לנקות כל מיני חששות ופחדים וקולות רקע שאומרים לי מה יהיה, זה יישאר ככה לתמיד ומה עכשיו, ואיך הוא ילמד, ויש אחרים שמתקדמים הרבה יותר מהר ממנו, ואיזו חוויה של כישלון אם הילד שלי לא משיג כל מיני יעדים בקצב הנכון, וזה באמת דורש ממני לשים את זה בצד, להגיד אני מתמסרת, אני מכירה בזה שיש לדברים קצב משלהם, אני לא נבהלת ממנו, ואז אני מסוגלת לגשת לדבר הזה בצורה נקייה. וכשאני אומרת צורה נקייה, זה אומר שאני מסוגלת להיות כנה עם עצמי, ולהגיד מה באמת מפעיל אותי. וכשמפעיל אותי הצורך למהר, אז אני לא אצטרך לעשות הצגה של עצמאות. אני אגיד, חבר, אנחנו ממהרים, זה מה שאני צריכה ממך עכשיו. אני לא אגיד לו, אתה יכול, אתה מסוגל, כי זה לא המסר שנכון לאותה סיטואציה. אין פה מסר באמת שאני רוצה לספר לך שאתה מסוגל, יש פה מסר שאני רוצה לצאת, כי עוד 5 דקות יהיו פקקים, שאני לא אגיע לעבודה גם ב-11. אז או שתרים את עצמך ותתלבש, או שאני לא יודעת מה אני עושה לך. אבל זה המסר. זה לא מסר שמתייפייף מאחורי מילים, שהן לא מחוברות לסיטואציה של, אתה יכול, אתה מסוגל, אני מזכירה לך, תיתי. זה נכון בסיטואציות כשאני באמת מרגישה את זה, אז להגיד את זה. ואם יש אירוע שבו באמת יש לי את מלוא הסבלנות לשבת איתו, ולהראות לו שהוא מסוגל, ולעשות ביחד, ואולי אני אעשה עבורך את ההתחלה, ואתה תמשיך, ואולי אני אגרוב גרב אחת, ואתה תגרוב את השנייה, ובוא ננסה לראות אם יש משהו אחר שכן אפשר לעשות, אז אולי לא את זה, אולי משהו אחר. אז הסבלנות הזאת, היא מביאה משהו אחר, והיא מאפשרת לי גם להביא שיח אחר, אבל זה שיח שמחובר לסיטואציה, ומחובר אליי ולרגשות שלי, והרבה פעמים המסר, או בכלל מסרים, לא רק בנושא הזה, של הורים לא עובדים נכון, כי אין בהם אותנטיות, זאת אומרת, יש את זה שאני יודעת שאני רוצה ילד מסוגל, אז אני אומרת לו את זה, אבל זה לא קורה ברגעים הנכונים, וזה לא קורה כשזה באמת מה שאני מרגישה. אני לא יכולה כשאני מרגישה ביקורתיות מול הילד שלי, להגיד לו, אני מרגישה שאני מאמינה בך. לא, זה שקר. עכשיו פה זה כמובן מביא אותי, מן הסתם לשאלות שאתם שואלות, של איך כן לעשות את זה אז. כאילו בסופו של דבר אנחנו רוצים, נניח שזיהינו שיש מוטיבציה ויש יכולת, אז איך כן לגרום להם לרצות לחתור טיפה לעצמאות, טיפה לעודד אותה, אחרי שניטרלתי גם את מה שאני מרגישה וניטרלתי את זה. אני חושבת שאחד הדברים שעובדים הכי טוב, אני אגיד 2 דברים. אחד זה קודם כל להפעיל את השורש של הידמות, בדיוק כמו הדוגמאות שנתתי קודם, על האמא אני רוצה לחתוך איתך ואבא אני רוצה לקדוח איתך, זאת בדיוק הנקודה. הנקודה היא לצרף אותם לתוך החיים שלנו. זה בעצם
מעביר להם מסר, אנחנו ביחד בזה, אין אחריות עליך ואחריות שאני מסיר מעצמי, בוא ננסה, בוא נראה איך אתה מצטרף אליי, ונמצא את הדרך הנכונה שאתה תעשה את זה יחד איתי. וזה בהרבה דברים, זה לא לשים את זה רק על החלקים המשימתיים של החיים, של להתלבש, לצחצח שיניים וכזה, אלא לתת להם את זה ממש בחיים היומיומיים, להצטרף ולהגיד וואו, איך אתה עושה, ולחזק אותם על זה, ולעוף אליהם, בכלל, על החוויה הזאת של התנסות, כן? לא רק על התוצאה. כי ברגע שהם מרגישים שהם חלק, אין את ההפרדה הזאת. כשאני דורשת מהילד שלי עצמאות, אז לפעמים יש איזה מסר כזה של נפרדות, של הנה אני לוקחת צעד אחורה, אני מתרחקת, ואתה הופך להיות האחראי. וזה לא מסר שאני רוצה להעביר, בטח ובטח לא בגילאים הקטנים. אז פה אני מעבירה מסר אחר, ההפך, מסר של חיבור, מסר של ביחד, מסר של חוויה, מסר אפילו של כיף, של משהו שכיף שאנחנו עושים ביחד, או וואו איך אתה עוזר לי ואיך אתה משמעותי עבורי, זה החלקים האלה של משמעות, של ביטחון, של שייכות, הם מאוד מאוד עוזרים לעורר את המוטיבציה, זה דבר אחד. והדבר השני שאני מניחה שעוד נדבר עליו הרבה, זה בעצם הנושא הזה של משחקיות, של לנסות טיפה להכניס לזה איזשהו כיף, זאת אומרת לעשות המחזות, או להיכנס לאיזשהו משחק דמויות, שהדמות צריכה להתלבש, ולא הוא, הדמות צריכה לצחצח שיניים, לא הוא. להכניס לשם באמת מקום כזה שהוא כיף, ובכלל לעקוף כאילו את הצורך שלנו, עוד פעם, להיות משימתיים, להיות כזה, את יודעת, לתת משימה ויעד ושעה וזמן שזה אמור להתבצע בו, כאילו אנחנו מאוד מאוד כאלה, אבל אפשר גם לתת את זה בצורה שהיא אחרת, ההנגשה שתהיה אחרת, ההנגשה לא תהיה הנגשה של משימה, וזה משהו שגם מחזיר את השליטה אליהם, זאת אומרת, למשל הייתה לי משפחה מדהימה שליוויתי, שאחרי שפענחנו והבנו את כל המורכבות, הבנו בכנות שוואלה לא מפריע להם שהילד לא עצמאי, אבל לא מפריע להם שהוא מטרטר אותם בבוקר, כאילו הם עוד לא פותחים את העיניים, הילד קם ב5, והוא מתחיל לשגע אותם, הוא רוצה להתארגן אבל הוא מטמטם אותם, וקודם כל היינו כנים עם זה, ואמרנו תקשיבו זאת נקודה, באמת נקודת תורפה, ואנחנו רוצים לנטרל אותה, כי בסוף הדבר הזה מאוד נכנס לתוך הקשר שלהם, ולתוך מערכת היחסים, ובאמת פשוט מטריף אותם, מעבר לשאר ההתמודדויות שיש להם, וזה הורים מדהימים, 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 ומה שאנחנו בחרנו לעשות בסיטואציה הזאת, זה בעצם להכין לילד צמיד, שעל הצמיד הזה שמנו כמה חרוזים, בחרנו 4 פעולות פשוטות שהוא יכול לעשות אותם בעצמו, עוד פעם בדקנו שהוא באמת מסוגל לעשות אותם, וידינו שזה לא מעל הפופיק, ובעצם שמנו חרוזים צבעוניים על הצמיד, כמו מנקי מקטרות כזה, ובעצם כל צבע של חרוז, סימן לו מטלה אחרת שהוא אמור לעשות אותה, אז זה הירוק, אדום, צהוב, נגיד להוריד את הפיג'מה ולשים אותה על המיטה, להתלבש, לצחצח שיניים, לנעול נעליים, לקחת לעצמו ארוחת בוקר, אני כבר לא כל כך זוכרת מה זה היה, וזה בעצם סימן לו מה הוא צריך לעשות. הייתה לו חוויית שליטה, באמת כל כך עוצמתית באירוע הזה, זה לא היה משימתי, השיח לא היה משימתי, זה היה הפוך, זה היה שיח של בוקר טוב ואיזה כיף, כמה הם נהיו פתאום פנויים לי לראות אותו ולעשות לו קבלת פנים יפה בבוקר, מאשר קבלת פנים של תלך, תבוא, תעשה, תיקח, כזה, שזה מה שהיה עד אז. וזה פיתח אצלו רצון להיות בכלל שותף, להיות חלק, להשיג את המשימות. וההורים האלה מצד אחד נטרלו את כל הדרמה הזאת באמת של הבוקר, ומצד שני נתנו לילד אחריות, שהאחריות הזאת היא לא הייתה בכפייה, והיא לא הייתה ממקום שאנחנו לא נעזור לך, ממקום ששומט את התפקיד שלהם, אלא ממקום שמעצים אותו, ושנותן לו את האופציה, אם הוא רוצה, להתקדם ולעשות דברים בכוחות עצמו. אז אפשר לעודד עוד פעם, על ידי דמות, ועל ידי שייכות, ועל ידי שורשי ההיקשרות, שמי שעוקב מכיר, ומי שלא אז בטח עוד נדבר עליהם, וחשוב להוריד מזה עוד פעם את האופי המשימתי של דברים, והצורך לקדם ולהאיץ אותם, וחשוב לתת שליטה ובחירה במקום הזה, ולשים לב טוב טוב איך אנחנו מגיבים, כשהם בוחרים לנהוג במרכאות, לא בעצמאות ולא באחריות. דרמה אנחנו עושים מזה, כמה אנחנו מגיבים לזה בצורה קשה, וכמה אנחנו באמת מקבלים את זה כחלק מתהליך גדול, שלם, שבו כנראה שהילד שלנו לא יתגנב למיטה שלנו עד גיל 18, ולא ידרוש שנערבב לו את השוקו, או
אלף ואחת דברים אחרים, ולהאמין, כאילו באמת להאמין שזה יקרה, ולא להגיב מתוך המקום הקשה הזה, שיש בו ייאוש, ויש בו אכזבה, ויש בו תחושת כישלון, אלא ממקום שבאמת מצליח להחזיק את זה, שיש לילדים שלנו סיבה מספיק טובה, לרצות להגיע בעצמם לנפרדות הזאת, להיות חלק מאיתנו, ואנחנו רק צריכים לתת את התנאים לדבר הזה להבשיל, להיות מה שהוא בסופו של דבר, בלי להמציא את הגלגל מחדש, כי הדברים קיימים והדברים שם, ואנחנו רק רוצים לתת להם את המרחב, למצוא את המוטיבציה הפנימית, להשתמש ביכולות ובמיומנויות האלה שלהם. ולשים לב טוב טוב באמת שהרצון שלנו לקדם עצמאות לא בא על חשבון התלות הבריאה והטבעית שלהם בנו, שזה לא סותר אחד את השני, שזה לא אומר שאני עכשיו מעבירה אחריות ואני שומטת את התפקיד ואת האחריות מעצמי, אלא שאני מאפשרת את זה במקומות אחרים, גם אם יש חלקים שהוא כבר נהיה עצמאי בהם, אז אני מצליחה, וחשוב מאוד לשמור על המקום הזה שהם תלויים בנו, שהם קשורים אלינו, שהם צריכים אותנו. העמדה הזאת שבה הם זקוקים לנו, היא עמדה כל כך כל כך חשובה, אנחנו רואים את זה אצל ילדים, שבאיזשהו שלב נהיים ילדים כאלה שלא צריכים אף אחד, שלא צריכים מבוגר, שלא צריכים שיגידו להם שהם יודעים הכל, וזו עמדה נורא נורא קשה להוציא ילד ממנה, ונורא קשה לחזור אחורה, ולהיות מבוגר באמת באמת משמעותי שם. אז כבר דווקא בשנים האינטנסיביות האלה שאתם צורכות, מתי זה ייגמר כבר, תזכרו שזה באמת זה מקום שאנחנו רוצים לשמר אותו, אנחנו רוצים שהילדים שלנו יצטרכו אותנו, יישאו את עיניהם אלינו, ושאנחנו נהיה אלה שמובילים בתוך הקשר. וחלק מההובלה זה גם להגיד, סבבה, אני בקצב שלך, הכל טוב, באמת הכל טוב, אנחנו נלך בדרך שלך, בקצב שלך, כשתצטרך ניתן לך יד, כשנצטרך נרים אותך על הידיים, כשנרגיש שאתה מסוגל ניתן לך ללכת טיפה וליפול. זה לא סותר אחד את השני, זה לא צריך להיות בקצוות של האם אני אימא שמעודדת רק לעצמאות, והילדים שלי קמים ב6 ומכינים לעצמם סנדוויץ' והולכים לבד להסעה, וזה לא אומר גם להיות האימא הזאת שעושה הכל, שורחת להם את השרוכים עד גיל 18, יש פה המון המון אמצע, והתפקיד שלנו זה למצוא את האמצע הזה שהוא אמצע בריא, אמצע שמאפשר להם להיות תלויים בנו, להיות זקוקים לנו, וגם מאפשר להם להתנסות מתוך הביטחון הזה בתוך הקשר, בעצמאות שלהם, בלעשות דברים חדשים, בלהיכשל, בליפול, בלהצליח, בלהיות גאים בעצמם, בלרצות, בלהתבאס, בלכעוס, הכל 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 שם, בתוך הדבר הזה. זה דורש באמת אני חושבת היכרות מאוד מעמיקה וביטחון גדול במי אני עבור הילדים שלי ומה היכולות שלהם, כדי לדעת מתי להאיץ בהם ומתי לשחרר אותם ומתי להרפות ומתי לעשות עבורם ומתי להתעקש על משהו גם, כי גם זה קורה לפעמים, אבל זה דורש ממני באמת להיות בקשב ובאיזושהי אינטימיות אמיתית איתם, שמאפשרת לי לדעת מה באמת יהיה נכון להם. ויהיו פעמים שאני אמצא את עצמי מתעקשת על משהו, שאני נורא נורא חשוב לי שהוא יקרה עכשיו, אבל אני אדאג שהמסר שלי הוא מסר אמיתי, ואני אדאג שהמסר שלי הוא לא סתם מתכסה באיזה אידיאלים שלא באמת משרתים אותנו, ואני אהיה כנה עם עצמי, ואני אהיה כנה איתם, ואני אגיד זה מה שעושים עכשיו, כי זה מה שאני צריכה. ויהיו פעמים שאני אגיד יאללה, אני מתמסרת, פאקית כאילו על הכל, לא אכפת לי למהר לעבודה, לא אכפת לי כלום, ואני שם, אני לא מפחדת שאתה תהיה תלותי כל חייך, אני נותנת לך את מה שאתה צריך עכשיו. לא, באמת לא ניבלת, בעיקר לא ניבלת. ואני יותר מזה, אני גם סומכת עליך, אני סומכת עליך שאתה תדע להגיד לי בכנות מתי אתה באמת לא מסוגל, ומתי אתה צריך אותי, ומתי זו קצת הצגה של פינוק, וגם זה בסדר לפעמים. אבל אני לא אפחד ממניפולציות בתוך הקשר, אני לא אפחד מלטעות ולא להצליח לתקן, כי בסוף הלמידה הזאת היא ספירלית, והחיים שלנו הם דינמיים, והקשר איתם הוא כל כך כל כך משתנה כל הזמן, שאין תשובה אחת, ואני חושבת שזה מה שאני רוצה שבאופן כללי תיקחו מהפודקאסט הזה, אין תשובה אחת נכונה לכולם ולכל דבר. יש עקרונות שאנחנו רוצים לפעול לפיהם, ושאנחנו רוצים להחזיק אותם בראש שלנו, ומשם לצעוד קדימה בדרך הזאת עם הילדים שלנו. ואני חושבת שכאן אנחנו נסיים לדבר על עצמאות ועל תלות, אני מניחה שזה יגיע בפרקים הבאים בעוד כל מיני צורות, אבל תודה רבה שהקשבתם,
ואם אתם עדיין לא עוקבים אחריי באינסטגרם, אז אתם ממש ממש מוזמנים לחפש אותי. כמובן לספר לחברים ולמשפחה שהקשבתם לפרק הזה, והוא היה בול מה שהייתם צריכים לשמוע. אז תודה רבה רבה, ונתראה בפרק הבא.